גלית, אני בת 53, אני חברת ועדת חינוך, ואני יושבת כאן ואומרת בריש גלי לכל הנוכחים, מערכת החינוך הממלכתית גזלה ממני את הזהות שלי. בדיוק ככה. ולא רק שהיא גזלה ממני את הזהות שלי. תודה רבה. תודה רבה, מה שקורה עכשיו חמור פי אלף. אם אני יצאתי אחרי 12 שנות לימוד ברורה לחלוטין לגבי מי אני, מאין באתי, לאן אני הולכת, מה הקולקטיב, למה אני פה בכלל, ברורה לחלוטין, לחלוטין. היום המצב חמור פי אלף.